היי, קוראים לי רחל פסטג ואני בוגרת קורס הנחיית קבוצות של גיטי וייספלד. אני רוצה לומר שכבר עברתי הרבה קורסים וסדנאות בימי חיי. קורס כל כך ממצה עם כזאת כמות של חומר יחסית בזמן קצר, וואו, לא נתקלתי בדבר כזה אף פעם. עזבו שגיטי חמודה ומתוקה ופשוט כיף ללמוד אצלה, אבל מעבר לזה, כמות החומר שאנחנו למדנו, כמות החומר שהיא נותנת הביתה, הסרטונים, התמיכה שהיא נותנת בהמשך, אין לי ספק שמישהו אחר היה לוקח את החומר הזה ופורס אותו על חצי שנה, אם לא יותר. ב6 מפגשים אנחנו למדנו כמות עצומה של חומר, חומר רלוונטי בתור מי שמגישה תוכניות ברדיו, בתור מי שמנחה אירועים, מרצה, מעבירה סדנאות. הקורס הזה נתן לי גם את הביטחון, גם את העמידה הזאת מול הקהל, גם את לקלוט, להבין מה בעצם הקהל אומר לי עכשיו. וואו, אני ממש ממליצה בחום. זה היה חתיכת קורס.